נעבור גם לפרשת השבוע, ושם עוד הפעם יש עניין ייחודי לעם ישראל, טומאת צרעת. טומאת צרעת, כתוב ככה בתור בחומש: כי תבואו אל ארץ כנען אשר אני נותן לכם לאחוזה, ונתתי נגד צרעת בבית ארץ אחוזתכם. רש"י אומר, בשורה היא להם, שהנגעים באים עליהם. מסביר לפי רש"י לומד את הפירוש של רבי שמעון בר יוחאי, את המעיקר רבה, לפי שהקמינו המוראים מטמוניות של זהב בקרב בתיהם כל 40 שנה שהיו ישראל במדבר, ועל ידי הרגע ניתץ הבית, נוטץ הבית ומוצא את האוצר. רש"י לומד שזה העניין הגשמי שבדבר, שזה יביא רווחים לאדם, שימצא את האוצרות שיורדו. יש פירושים אחרים לגמרי, יש פירוש אחד, בגלל שזה היו בעותים שהיו בהם עבודה זרה. אז מה כאן הבשורה היא להם? הבשורה היא להם שעצם הדבר שהקדוש ברוך הוא דואג לעם ישראל לתקן אותם, זה כתוב ככה. או בשורה להם. כי מה זה כתוב? נתתי. שפתי חכמים פה אומר, אם תנח נגעים שבטים, נגעים שבגעים. זה יגדים למה הם באים? יש לומר שלא ידעו איזה בגדים היו תשמישי עבודה זרה, ובאותם בגדים באו נגעים וצריך לסופה. כך מצאתי, כך כותב שפתי חכמים. זאת אומרת, זה עצמו מתנה גדולה שהקדוש ברוך הוא מחנך אותנו באופן אישי על ידי מכות. כמה מכות? רבי יוחנן בן זכאי, כשראה את ביתו של נקדימון בן גוריון, שהיא הייתה מלקטת, הייתה שירה גדולה מאוד בעבר, כשהוא יצא מירושלים אחרי החורבן, ראה אותה מלקטת שעורים מתוך גללי בהמה של ערבים. אמר, אשריכם ישראל, שבשעה שאתם עושים רצונו של מקום, אין האומה יכולה לשלוט בעצם. שאין אתם עושים רצונו של מקום, הקדוש ברוך הוא מוסר אותנו בידי אומה שפלה, ולא רק בידי אומה שפלה, אלא באבתם של אומה שפלה. איפה כאן אשרינו? שואל המהר"ל. והמהר"ל, עצם הדבר שאנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא דואג איתנו באופן מיוחד בהשגחה פרטית, כיוון שנגיע בהשגחה פרטית מיוחדת, זה אשרינו. גם מהמכות. ממי קיבלנו מכות בילדותינו? או מההורים או מהמורים. למה? כי אכפת להם איתנו. כיוון שאכפת להם איתנו, וזה הפסוק אומר, כאשר יסר איש את בנו, כן השם אלוקיך מייסריך. וגם כתוב, כי אתכם ידעתם מכל העמים, על כן אפקוד עליכם. וזה אומר הרמב"ן בפרשת תזריע על צרעת הבתים. הבגד הוא גם על צרעת הבגדים. הבגד קיים נגד צרעת, זה איננו בטבע כלל, ולא עובד בעולם, לכן יגיע בתים. אבל להיות ישראל שלמים לשם, יהיה רוח השם עליהם תמיד, להעמיד גופם ובגדיהם ובתי ובראי טוב. וכאשר יקרה באחד מהם חטא ועוון, יתעלק כי הוא בבשרו או בבגדו או בביתו, להראות כי השם שר מעליו. ולכן אמר הכתוב, ונתתי נגד צרעת בבית ארץ אחוזתכם, כי מכת השם בבית ההוא, ועיני איננו נגד אלא בארץ, שנחלת השם, כי בארץ ישראל השגחה פרטית יותר ברורה, כמו שכתוב, עיני השם לוקח בה מראשית שנה עד אחרית שנה. כמו שאמר, כי תבואו אל ארץ כנען אשר נותן לכם לאחוזה. ואין הדבר מפני חובת הקרקע, אבל מפני, אומר הרמב"ן, שלא יבוא עניין אלא בארץ הנבחרת, אשר השם נכבד שוכן בתוכה. מה שהיום אין לנו את הצרעת, ברוך השם אין לנו גם את הצרעת הגשמית, מחלת הצרעת. בילדותי עוד היה בית מצורעים, בית אלביה, שם אנשים שסבלו מצרעת, מחלה גשמית יותר. אבל פה אתם מדברים על מחלה רוחנית בעיקר, ולכן כתוב, אדם כי יהיה באור בשרו, או החיים הקדוש מדייק, באור בשרו, שזה מחלה חיצונית, מחלה שבאה לעורר את האדם, לא הנגע הפנימי. עיקר הצרת היא הייתה לעורר את האדם, להבין את המשמעות שהקדוש ברוך הוא דואג לנו ושומר עלינו.
אנחנו צריכים פה להבין את החשיבות של יהודי. אדם צריך להכיר את מעלת עם ישראל, שאנחנו, התפקיד שלנו להיות כהנים, מחנכים של העולם, להוות דוגמה במוסריות, בקדושה, בטהרה, ללמד את העולם. לכן אנחנו אומרים בתפילה, שומר ישראל, שמור שארית ישראל, ועל יורד ישראל אומרים שמע ישראל. שומר ישראל, שמור שארית ישראל אומרים שמע ישראל. מה זה עוזר אם אדם אומר שמע ישראל בלי שיגיד השם אלוקים והשם אחד? הרי התפקיד שלנו להאמין באלוקים, לעובדו ולפרסם את אלוקותו בעולם. למה אנחנו אומרים שמע ישראל לבד? כבר אנחנו מבקשים בזכות זה שהקדוש ברוך הוא ישמור עלינו. מכאן אנחנו למדים שאם אדם שם לב שליהודי יש תפקיד מיוחד, שהוא משהו מיוחד, זה כבר יביא אותו אחר כך לחפש את הדרך להגיע אל השם אלוקים והשם אחד. במלחמת יום כיפור, כשהחיילים סבלו בחזית, התחילו השאלות למה לסבול, מי אנחנו, מה אנחנו, מה עושים פה בארץ הזאת, למה אנחנו צריכים להיות כאן בארץ שסובלת כל הזמן מלחמות. חלק חשוב מהחיילים האלה שחשבו והתבוננו הגיעו בסופו של דבר למסקנה. ישיבות הבעלי תשובה של עם ישראל בארץ ישראל, היו לנו שתי מלחמות חשובות שעשו היסטוריה חדשה. מלחמת ששת הימים הוראה את יהדות רוסיה ואת יהודי אמריקה. מלחמת יום כיפור הוראה את הישראלי כאן. מתי היא הוראה את הישראלי אחרי הסבל, אחרי הקושי? ואז התחילו לחשוב ולהתבונן ולהגיע למסקנה שאכן באמת אנחנו עם מיוחד. ואז הבינו שעם מיוחד זה פירוש הדבר, עמו של הקדוש ברוך הוא, וחלק מהם חזר בתשובה, אז נפתחו הישיבות הראשונות של בעלי תשובה ישראלים. בעקבות מלחמת ששת הימים נפתחו הישיבות של בעלי התשובה מחוץ לארץ. אחר כך באו מלחמת יום כיפור. חשוב מאוד שאנחנו נשים לב לעניין הזה של עם ישראל, על הדבר המיוחד שבאנו. אני כאן רוצה להקריא לכם כמה קטעים שמה התפקיד שלנו, איך הגויים מסתכלים עליי. אני רוצה להקריא דווקא מהגויים, שהגויים גם כן שמו לב לנקודה הזאת. פרופסור קארל יונג כתב במכתבו לתלמידיו היהודים, ומצוטט בספר יהודים ירמיהו עמוד 236. יהודי שאינו יודע שיהודי הוא אינו יכול להיות אדם שלם, משום שזהו הבסיס שמפנינו ניתן להגיע לנשות מלאה. היהודי הוא שונה מכולם. כמו שקוזרי מסביר את זה, כמו שיש לנו בעולם חלוקה, חלוקה כללית, שאנחנו מחלקים את היצורים שבעולם, דומם, צומח, חי מדבר, יש ייצור נוסף, והוא היהודי. היהודי יש לו טבעים משלו, תכונות משלו, כי יש לו תפקיד מיוחד משלו. להיות אישיות ומופת. חז"ל הרי אומרים שישראל נכונו בתכונות מיוחדות, רחמנים, בישנים, גומלי חסדים. הגאונים, שהיו אכזרים, לא רצו לוותר למשפחת שאול, דרשו נקמה, וככה תלו שם שיבה ממשפחת שאול כנקמה, אז דוד הוציא אותם, והגאונים לא מבני ישראל אימא. אני רוצה פה להקריא לכם דברי סנאטור אמריקאי. זה חשוב שנבין את העניין הזה, למה אנחנו מיוחדים ולא יכולים להתחבר עם אומות העולם בצורה של עמים אחרים, אלא רק בצורה של שותפות רוחנית. אומר ככה, ישנו נהר באוקיינוס, בתקופות הבצורות החמורות ביותר, אין נהר זה נהר זר, ובשיטפונות האדירים אין הוא לאלדותיו. מקורותיו של הנהר הזה הם במפרץ מקסיקו, ופיו בים ארקטי. זהו זרם המפרץ, זרם הגולף. אין עוד בעולם מים הנגרים בעוד שכזה. זרם המים הוא מהיר יותר מאשר המיסיסיפי או האמזונס, ונפחו גדול פי אלף מהנהרות הנהר. מימי הזרם, גם ברחוק רב מהמפרץ, גם כשמגיעים לחופי קרוליינה, הינם בצבע כחול סגול. האופי השונה של מים אלה בולט כל כך, עד שניתן להבחין בין קו החיבור שלהם מימי הים הרגילים. לעתים קרובות ניתן לראות מחציתה של אונייה צפה במימי זרם המפרץ, בעוד שמחצית השנייה נתונה במימי הים הרגילים. עד כדי כך בולט הוא קו החיבור של המים, וכזה הוא היעדר הקרבה בין הזרם ובין מי הים.
וכזה הוא גם חוסר רצון במרכאות, אם אפשר לבטא כך, הצד מימי זרם המפרץ להתערב במי הים הרגילים. לתופעה בזרה זו, בעולם הפיזי, יש הגבלה בעולם המוסרי. ישנו נהר, מרכאות, בודד בתוך אוקיינוס האנושות, במרכאות. הגאות הגדולה ביותר שנצרי לב אנוש מעולם לא גרמה לו לעלות על גדותיו. והאש העזה ביותר של אכזריות אנושית, גם כשלובנה 7 פעמים בכבשן של קנאות דתית, מעולם לא גרמה לכך שהנהר ייבש, על אף שגליו זרמו כבר 2,000 שנה כשמדונים מדם קדושה. מקורו של הנהר הוא בשחר האפור של ההיסטוריה העולמית, ובפיו הוא עם אי שם בצללי הנצח. גם נהר זה מסרב להתמזג עם הגלים המקיפים אותו, והקו המפריד בין גליו, חסרי המנוח במימי האנושות הרגילה, גם הוא נראה באופן ברור לעין, זהו הגזע היהודי. עכשיו אני רוצה רק עוד יותר, לא רק לצטט, יש לנו, אנחנו יכולים לצטט כל מיני דברים שאנשים דיברו על שופם של ישראל, אני רציתי רק אחד מהדברים שאמר שר בממשלת צרפת, אחרי שהייתה שם בצרפת הייתה שם התעוררות מסוימת לנסות להמיר את היהודים לדתם שיפכו להיות, שהם יהיו נוצרים, אז הוא אמר, זה יהיה האסון הכי גדול לאנושות, שעם ישראל מסמל מסר, היהודים הם כאילו מחאה על עניינים של מוסר, עניינים של כפירה, ואם חלילה הם יהפכו להיות כמו כל העמים, הרי זה יהיה אסון לאנושות כולה, ככה הוא אומר את העניין הזה. לכן חשוב מאוד שאנחנו היום, כמו שדיברנו, גם קודם דיברנו, על העניין הזה של מה שצריך ללמוד מוסר השכל מהרצח האומלל הזה של הבמאי, חצי היהודי, חצי הערבי. אנחנו צריכים לחשוב, ללמוד את המוסר השכל הזה, מה שהקדוש ברוך הוא כאן רצה. אני חושב שהדברים הללו, כמו שאנחנו פה מדברים, הם חשובים מאוד. אני רוצה לסיים את העניין הזה במילים שאמרתי, שר החוץ הצרפתי, שהוא נפטר ב-1895, ז'יל ברטל מסיינטי עליו. הנני ממיר להשפחה, לא אם ימירו את היהודים לדעתם, חלילה ליהודים להיות נוצרים. לדעתי, אם ירדלו היהודים להיות מה שהם בנוגע לאמונתם, יהיה זה אסון גדול ביותר לכל המין האנושי. אין עם בתבל שראה כוח גבורה לסבול בעד אמונתו כעם ישראל. אין עם שהשפיע השפעה דתית כה כבירה על האנושות כעם ישראל. התנ"ך שלו הינו הספר הגדול ביותר מכתבי הקודש של העמים, והוא עושה את ישראל לעם השם. היום בו יהיו היהודים לנוצרים יהיה יום אסון שלא יתוקן לעולם. על היהודים נשאר לעולם מה שהם, נשאר למדים לאמונתם אשר סבלו עליה 3,000 שנה, אשר ככוחה אז, ככוחה אתה. אם לא יהיו היהודים בעולם, לא יהיה עוד למין האנוש מורה ומדריך בענייני אמונה שאין דומה לו, בייחוד בתקופתנו, שהאמונה באלוקים הולכת ונחלשת בקרב בני האדם, מראים את עצמם כנאורים במרכאות ומשכילים. יהיה חסרון זה מורגש ביותר. המצפון האנושי זקוק למחאה החיה של ישראל. בספר קרן פתחיה, כוכבים וחול, שם הדברים האלה מצוינים. חשוב מאוד שאנחנו נלמד את המסרים שאמרנו, וזה חשוב, ונלמד גם את הדברים הללו. למה? אני רוצה להקריא כאן קטע מטולסטוי. נרשמו למגמת תנ"ך במדינת ישראל בסך הכל איזה פחות מ-500 תלמידים. אני רוצה לקרוא מה שכתב על זה טולסטוי. מה כתב טולסטוי? נדמה לי כי ספר הילדות של האנושות יהיה תמיד הספר הטוב ביותר בשביל הילדות של כל אדם. נדמה לי כי זה ספר שאין לו את החילופים. את השינויים והקיצורים בתנ״ך הנוהגים בספרי הלימוד חושב אני להפסד הכל.
כל מילה ומילה בתנ"ך היא צדק בגילוי שכינה, צדק באמנות. מה מובן וברור שם הכל, בייחוד בשביל הילד, ויחד עם זה מעז ורציני. אינני יכול לתאר לעצמי איך אפשר היה שתקום איזו תרבות ללא הספר הזה. כדי לפתוח עולם חדש בפני התלמיד, למזון ללמוד, לאהוב את הדת, אין סר טוב מן התנ"ך. אפילו בשביל אלה שאינם רואים את התנ"ך כדבר נבואה, אני על כל פנים, איני יודע שום יצירה בעולם המאחדת בתוכה את כל שרידי המחשבה האנושית כמו התנ"ך. כל חזיונות הטבע מבוארים בספר הזה, כל היחסים שבין אדם לחברו, של המשפחה, המדינה, הדת, את כל אלה אתה מכיר על פי הספר הזה. החוכמה הפשוטה, הילדות של הספר הזה שובה בחינה את מונה, את מוחו של התלמיד. הליריות של תהילים משפיעה גם עלינו, התלמידים הבוגרים. ומלבד כל זאת, מכיר כל אדם מן הספר הזה לראשונה את היופי של היפוס בכוחו ופשטותו שאינם ניתנים לחיקוי. הלא יש שכופרים בערך התנ"ך ואומרים שעבד עליו הכלח. היוכלו לחבר ספר כזה וסיפורים כאלה מבארים את חזיונות הטבע והיסטוריה כללית בכוח ובדמיון המתקבלים על אוהב כמו התנ"ך? אז נסכים באמת שקבלים הם שכתבי הקודש המטריאליזם מקבל זכות להכריז על עצמו כמנצח, רק אם יחובר התנ"ך של מטריאליזם, ואז אפשר יהיה לחנך את הדבר הזה. אין דבר כזה. יש לי כותב טולסטוי, להציע לפניך ספר שלא קראו עדיין, הוא כותב את זה למשורר רוסי אחר. ספר שלא קראו עדיין, אני קראתי בימים אלה פעם ראשונה, מוסיף לקרוא בו, להשתווה מתוך חרבה. מקווה אני שגם לבך יהיה ספר קרוב זה ללבך, הלא הוא משלה שלמה וקהלת, קשה למצוא דבר חדש מזה. כולה ניטשה, שהתנגד למוסר בכלל, מה הוא כותב? בברית הישנה היהודית, הספר של הצדק האלוקי, יש אנשים, דברים ואמרים בסגנון גדול כזה שלמצוא דומה להם בספרות יוון, הודו, אדם עוד בפחד בעירה, בעירת כבוד מפני השרידים הענקים של אלה, של מה שהיה אדם לפנים. איך אומר ויקטור הוגו, הסופר המפורסם הצרפתי, אנשי אמת הם מקיימים מצוות כתבי הקודש. בשום חוכמה לא תמצא חוכמה כמו בכתבי הקודש. יסודות דתו של העם העתיק מכל העמים, בכל עת שנעיין בכתבי הקודש ולהתבונן בהם בכל מקום שהוא, נמצא הרבה עצות אלוקיות ודעות קדושות לרפות חולי הנפש. כתבי הקודש הם כנסי גלעד, לרפא עצב ונקרות. ממרותיהם הטהורות, תמונה סגולה יקרה להקל תוגת כל אדם. אלוקים יודע מרת נפש המבקש טובתו. הוא הממציא בכתבי הקודש הדרכה לאדם הנבוך. רק הוא יודע צורכי האדם ומה הטוב להם באמת. אצבעו הנעלמת מראה לנו בכתבי הקודש מה יש יותר. למה לחפש חיבור אחר וזולת כתבי הקודש? הרי כל ההסתרות תפונים בהם ובזאתם כאן לפניך נעלמים. אלא שחייבים לקרוא בהם באמונה ישרה ויראת הכבוד. לקרוא על מנת לעשות. המילה הזאת חשובה מאוד. לקרוא על מנת לעשות. תנ"ך אי אפשר ללמוד, תנ"ך צריך לחיות. לקרוא על מנת לעשות. אם קוראים תנ"ך, רק לקרוא חז"ל כבר אמרו, כל האומר אין לי אלא תורה, אפילו תורה אין לו. תורה זה מורה דרך לאדם איך לחיות. להבין את חשיבות ספרי הקודש, את התורה הקדושה, אפשר רק אם חיים אותה. מי שלומד אותה רק כסתם, כסטודנט של מדעים, זה לא תורה, הוא לא יבין אותה, הוא לא יחיה אותה, אז הוא לא יבין אותה. צודק, צודק ויקטור הוגו, שאומר, חייבים לקרוא בהם באמונה ישרה, ביראת הכבוד, לקרוא על מנת לעשותם. לכן חשוב מאוד, נגע הצרת, כשהיינו בעם ישראל כאן, עם ישראל היינו פה, היינו מודרכים על ידי הנהגה של הקדוש ברוך הוא, וכל הזמן, עם ישראל מודרך בצורה מיוחדת, בולטת. כשהיה ויכוח בין ספקן, קיסר גרמני ונסיר צרפתי, אחד ספקן ואחד מאמין. אומר המאמין לספקן, אראה לך משהו שיוכיח לך שיש אלוקים, כמובן, במילה אחת אפילו. כמובן שהוא הסתקרן לדעת במילה אחת, איזו מילה ינסה לשכנע אותו. אמר לו מילה אחת, היהודים, ברגע ש... אנחנו מסתכלים על ההיסטוריה של עם ישראל, איך שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו ועכשיו החזיר אותנו לארץ ישראל, לקח אותנו בגלות, ארץ ישראל הייתה שוממת וחיכתה לנו. כל הדברים שאנחנו מסתכלים בהיסטוריה שלנו, אנחנו רואים את התפקיד שמוטל עלינו, אז אנחנו מבינים את הייחוד היהודי שלנו. גם פרשת צרת בגדים, צרת בתים, שזה משהו לא אל-טבעי, וזה היה,
הדברים האלה מלמדים אותנו שאכן הנגחתו של הקדוש ברוך הוא מוליכה אותנו, מובילה אותנו כל העת למטרה אחת, להיות עם קדוש, עם שיחנך את העולם, עם שישמש דוגמה לעולם, ועלינו ללמוד את המסרים האלה, גם עם מה שקרה השבוע עם רציחתו של אותו אדם שרצה לעזור לערבים, והערבים התפקדו בו, הם מרגו אותו. למה? כי אנחנו צריכים לשמש דוגמה, לא אמנות מערבית, לא תרבות אנשים חטאים, אלא תרבות אמיתית, תרבות שמובילה את האדם לשלמותו. מהי שלמות האדם? שיהיה מוסרי ביותר ודבוק באלוקים.